כומר ורבי יושבים ברכבת, הכומר מחליט שהוא רוצה להעביר את הזמן. הוא מציע לרבי הצעה, בוא נעשה התערבות. אומר לו, רבי, תראה, אני קצת יש לי בעיה עם כספים והתערבויות. וזה אומר לו, כמר, לא נורא, סך הכל 100 דולר, אני אשאל אותך שאלה, אם לא תדע, תביא לי 100 דולר, אתה תשאל אותי שאלה, אם אני לא אדע, אני אתן לך 100 דולר. אומר לו, רבי, אני לא, אני קצר במזומנים, אולי תבוא לקראתי. אומר לו, הכומר, בסדר, בסדר, אתה תיתן לי רק דולר, אני אתן לך 100 דולר. אומר, רבי, בסדר, בתנאי שאני מתחיל. אומר לו, הכומר, תתחיל, העיקר נעביר את הזמן. אומר לו, רבי, אוקיי, יש לי שאלה אליך, באמת, מהתורה, מהתורה. איפה בתורה מוזכרת חיה עם גוף של אריה, עם כנפיים של נשר וחדק של פיל? חושב, הכומר חושב, חושב, עובר על הספרים. לא יודע, איפה? שואל את הרבי, הרבי אומר לו, תשמע, קודם כל תביא לי 100 דולר, כי לא ידעת את התשובה. לוקח את 100 דולר, שם בכיס. אומר לו, הכומר, נו, איפה? אומר לו, גם אני לא יודע. הביא לו את הדולר חזרה.